אני רק רוצה לתת לך דוגמה לדברים שיכול להיות שמציקים לך שאת לא יודעת להגיד אותם. אני אתן לך דוגמה. לדוגמה, יש לך בעולם מערכת יחסים עם כל מיני אנשים, נכון? עכשיו, האנשים האלה חווים כלפייך רגשות מסוימים. עכשיו, האם את מרוצה ממה שהאנשים חושבים עלייך ב-100%? כן או לא? מה זה אפשר להגיד שכן? אני לא רואה משהו לא עכשיו. אם עכשיו הייתי יכול לגרום לכך ש-X יאהב אותך פי 100, היית משנה? כן או לא? או שלא אכפת לך? לא. אוקיי, איך זה נשאר? אוקיי, בסדר, בסדר, אני אומר, כי גם דבר כזה זה נקרא, בן אדם חווה חוסר שביעות רצון, כולו מרוצה נגיד מה שחושבים עליו, כדומה. אוקיי, אז בואי ניקח, מה שמציק לך זה הראייה נגיד? בואי נגיד יפה. עכשיו לא, אבל... לא, בואי נגיד ניקח משהו מעכשיו, מהשנייה הזאת. למה זה מציק? וזה מציק לך? את מה את רואה בתושטש? לדוגמה, דוגמה, לדוגמה. אני אומרת, כן. מה זה אומר ברור? מה זה אומר אני לא רואה אותך ברור? את רואה פה יד? יפה. את רואה את היד הזאת מטושטש? את רואה את הפרצוף מטושטש. אוקיי, מה זה אומר? מה את רוצה לראות שאת... אוקיי, וזה לא נוח לך? מה זה אומר רואה מטושטש? מה הכוונה? כאילו, מה את מצפה לראות? מה את רוצה לראות שאת לא רואה? אני לדוגמה גם רואה מטושטש. מה מטושטש? נגיד אני מסתכל לשם, אני יודע שיש פה חשמל ואני לא רואה את החשמל. זה מאוד רואה מטושטש. תקשיבי, מאחורי הקיר הזה יש בית. הראייה שלי מאוד מטושטשת, שאני מסתכל, אני לא רואה מה שמאחורי הקיר. מה זה נקרא אני רואה מטושטש? את רואה בצורה מסוימת. מה זה נראה מטושטש? מטושטש ביחס למה? בואי נניח, תקשיבי. תקשיבי, את רואה כמה אצבעות יש פה, נגיד? כן. בואי נניח, נגיד שעכשיו... לא, שנייה, בואי נניח שלא היית רואה כמה אצבעות, נניח. ואם היית רואה את האצבעות, היית מרוצה? כאילו, מי מחליט, זה נקרא לראות טוב, אני מרוצה. אבל זה לא, זה מטושטש. כן, אני פעם ראיתי טוב, ראיתי ברור את האנשים, נגיד, אני הולכת פה, נורא ברור את האנשים. אז מה? נכון. אז יש לי שאלה, אני אתן לך דוגמה. אבל הייתי גם רוצה לשנות את זה, אפשר, שאלתי מה שאני רוצה לשנות. רגע, נכון, כבר הבנו שאת רוצה לשנות את זה, עכשיו אנחנו מנסים להבין למה. עכשיו אנחנו כבר עברנו לשאלה למה את רוצה לשנות, כבר הגענו לשם. עכשיו, אוקיי, את גרה באיזה קומה? שישית. עכשיו את באיזה קומה? את ראשונה, נכון? עכשיו, פעם היית בקומה שישית, עכשיו את בקומה ראשונה. את רוצה לשנות... את זה שאת בקומה ראשונה. רע לך מזה שעכשיו את בקומה ראשונה? לא. יפה, אבל פעם היית בקומה שישית, איך זה שאת מתפשרת על קומה ראשונה? מתי, לפני כמה זמן, לפני כמה שעות היית בקומה שישית? ישר. יפה, איך זה יכול להיות שעד לפני שעה היית בקומה שישית, ועכשיו את מרוצה מזה שאת בקומה ראשונה, איך זה יכול להיות? אבל היית בקומה שישית, מה פתאום שאתי מרוצה בקומה ראשונה? בטח. אה? לא, אבל איך זה יכול להיות? זה לא מפריע לי. זאת אומרת שזה זה לא מחייב שעכשיו יפריע לך שאת בקומה ראשונה, לא? וזאת אומרת שזה שפעם ראית יותר טוב, אז מה, אז אם פעם ראית יותר טוב, ועכשיו את לא רואה, מה קרה? לדוגמה, נגיד עכשיו אני יכול לראות מה קורה שם, אבל אם יסגרו, אני לא יודע מה קורה שם. אז מה, אני צריך עוד בדיקום מזה שאת רואה פעם, ויכול להיות שמחר אני אראה עוד פעם, יכול להיות שלא. אז מה זה אומר? כאילו, למה זה מפריע לך? אני לא רוצה שאני בדיקום מזה, אני לא רוצה שאני רוצה לשנות. האם, רגע, דיכאון? האם את שמעת, זה לא דיכאון, זה שקר, אני אסביר לך כבר שקר. האם את שמעת שאמרתי שאת בדיכאון? אתה אמרת בדיכאון. שאת בדיכאון? אז אולי לא שמעתי טוב. שכחי. יש לך רצון. לא יודע, אם אמרתי דיכאון, את צודקת. אבל לא אמרתי דיכאון. אבל גם אמרתי, אז מה זה משנה? את לא מרוצה ממשהו, נכון? אוקיי. למה, תקשיבי, אם את אימר, בואי נניח שאת מרוצה מהמציאות 99%. צלש, 99%. אבל זה לא מספיק, כי אני רוצה 100%. עכשיו, אם את מרוצה ב-100%, סגרנו את הדיון. מרוצה 100%, מה אכפת לי? 100% מרוצה. זאת אומרת, זה שאת לא בדיכאון מזה, זה לא פותר את הבעיה.
זאת אומרת, זה לא משנה אם את בדיכאון או לא, משנה שאת לא רוצה את זה ב-100%. עכשיו, כרגע את רואה אותי מטושטש, לדוגמה. אני אתן לך דוגמה. רואה את הספר הזה? כן. עכשיו אני פותח, את יכולה לקרוא מה כתוב פה? את לא יכולה לקרוא? באמת שלא? אוקיי, עכשיו אני אתן לך דוגמה, נגיד מה כתוב פה, את רואה ברור? אני יודעת, אז... טוב, מה כתוב פה, את רואה ברור? יפה, עכשיו זה מפריע לך שאת רואה מטושטש. אם היית רואה 6-6, יכול להיות שהיית רואה יותר טוב, נכון? כן. יפה. עכשיו זה מפריע לך שאת רואה את זה מטושטש? לא. אוקיי, אז מה מפריע לך? תסבירי לי. את אמרת שמפריע לך שהראייה שלך מטושטשת. מה מפריע לך? תסבירי. תני דוגמה, אני רוצה דוגמה. הנה, תקשיב, עכשיו אני אלוהים. תקשיבי, אני אלוהים, תקשיבי רגע. אני אלוהים, אני אלוהים. עכשיו אני בא לך, אומר לך, מה מציק לך? מה את מתלוננת כל הזמן? כל הזמן מתלוננת. מה את רוצה? עכשיו, מה הבעיה שלך? איפה פה יש בעיה? מה הבעיה? את הולכת ברחוב, ומה קורה? אני לא מבין מה הבעיה בזה. זה לא בעיה. מה? אולי זאת לא בעיה. אז למה את לא מרוצה מזה ב-100%? בואי ננסה להגיד. אני רוצה לשנות. למה לשנות? תקשיבי, השולחן נמצא פה, את רוצה לשנות אותו? לא. אבל למה לא? בוא נשנה, אולי אפשר לשנות. למה השולחן, תדעי לך, אני אגלה לך סוד, השולחן הזה לא תמיד היה פה. הרבה תקופה היה שם. אז אולי נשנה אותו לשם. מה דעתך? לא, אבל לא בא לך לשנות, הוא היה המון זמן שם. זה לא מאוד. יפה, אז את אומרת, זה שאפשר לשנות אותו, זה לא כשאת רוצה לשנות אותו, אז מה אם אפשר לשנות אותו, נכון? למה את הראייה שלך את רוצה לשנות? עכשיו תקשיבי לי טוב, השאלה הזאת היא הרבה יותר אותנטית ואמיתית מהשאלה מי אני ומה אני ולמה אני. מבינה מה אני מסביר לך? כי תכלס זה מציק לך כרגע די הרבה. אז תנסי להבין את זה. ואני אומר לך שאם מציק לראייה, אז לא מספיק מציק לשני. לא יכול להיות שמציק לה מי אני, ועוד מציק לראייה. כשמישהו מציק לו מי הוא ומה הוא, הדבר האחרון שאכפת לו בחיים זה אם הוא רואה או לא רואה. כאילו מבחינתו שהוא יהיה עיוור, זה לא מפריע לו בכלל. מה אכפת לך אם אתה עיוור או לא? אתה רוצה מי אתה בכלל? זאת אומרת, אם עדיין מציק לך ראייה, סימן שלא ממש מציק לך מי אני. אז מי אני, מאכפת לך מי את? אוקיי, אז אני לא מגיעה, אני לא יודעת. את יודעת למה את לא מגיעה לפתרון? למה? כי את האנרגיה שלך, את הכוחות, את מפצלת לכמה כיוונים בו זמנית. את גם מנסה להבין מי את, ואת גם מנסה להבין למה את לא רוצה שתהיה לך ראייה מטושטשת. את כאילו את המשאבים, את הזמן שלך את מקדישה לכמה נושאים שונים שלא צריך. צריך רק דבר אחד עד הסוף לחקור אותו. מבינה מה אני אומר? כל הזמן רק עם הראייה, אז אני... זה גם אותי עוד השאלה? עד שתמציאי תשובה, לא אכפת לי מה, רק אל תעברי נושא. או שאת מסיימת את השאלה הזאת, וזהו, ולא שואלת את זה יותר לעולמי עולמים, או שאת מוצאת לזה תשובה. זאת אומרת, אם משהו מציק לך, משהו מציק לבן אדם, והוא מגלה שהוא צריך בעצם לשאול שאלה אחרת, זה לגיטימי לעזוב את השאלה הזאת ולעבור לשאלה אחרת, בעיני שאתה לא חוזר אותה לשאלה הזאת. אחרת, אני לא אומר תמשיך לנצח בשאלה הזאת. אני אומר, תעזבי אותה רק אם מצאת את השורש שלה, אבל את לא חוזרת עליה יותר. אין דבר כזה, תראה, אין לי כוח וזה, אני לא מוצא תשובה, יאללה, בוא נשאל שאלה אחרת. לא, תשובה שלי, שאני לא יודעת. את לא יודעת כמה זה יעלה לי, אני לא יודעת. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגע, מה את לא יודעת? בואי נפרק את זה, בסדר? בואי נפרק את זה. תקשיבי, תנסי לחשוב בהיגיון, בואי נפרק את זה. הראייה שלך מטושטשת ואת לא מרוצאת מזה, אוקיי? עכשיו, את אומרת, אני שואל אותך, למה את לא מרוצאת מזה? את אומרת, אני לא יודעת. עכשיו, מה זאת אומרת לא יודעת? יש לך בחירה חופשית בחוויה שלך, או שיש לך מיכל בחירה חופשית. מה זה לא יודעת? מה את חושבת, בואי נשאל ככה, את חושבת, תראי, בסופו של דבר, מי שמחליט לך אם את רוצה משהו או לא רוצה משהו, זה השכל שלך. אם את חושבת שזה יותר טוב לשנות, את רוצה לשנות. אם את חושבת שזה גרוע לשנות, את לא רוצה, ואם את חושבת שזה שווה, את לא רוצה ולא לא רוצה, אוקיי? באמת, אם את רוצה, אם את הולכת ברחוב, ובא מולך מישהו ואומר לך שלום, ואת רואה אותו מטושטש, וזה משגע אותך,
כי את לא יודעת מי זה? זה אומר שבראש שלך יש מחשבה שאומרת זה לא טוב שאת לא יודעת מי זה. אז אנחנו צריכים לבדוק את המחשבה הזאת, מה היא, מאיפה היא, מה היא עושה שם, על מה היא מסתתרת, על איזה אמונות. את מבינה מה אני אומר? מה הבנת? שאם אני נגיד הולכת ברחוב ואני לא רואה, אז עולה לי מחשבה שאני לא רואה, עדיין יש לי את ההפרעה, אני מציק לי, יש לי את הבעיה, יש לי, אני רואה משהו לא חיסרון אצלי. זה אומר שיש שכל, כשמישהו אומר, אני רואה מטושטש ורע לי עם זה, יש סיבה למה הוא אומר את זה. עכשיו אני אחדד משהו, גם כשמישהו לא יודע, הוא צריך לדעת את כל מה שהוא כן יכול לדעת. את הבנת? כשאת מגיעה למקום שאת לא יודעת, את מוכרחה לנסות לדעת את כל מה שאת כן יכולה לדעת. לדוגמה. בקשר לעניין הזה? לא, בקשר לכל עניין. אם את חוקרת איזה שהיא... בשביל יותר חזקה. לא, בשביל להתקרב, בשביל לצמצם את זה, לצמצם את האפשרויות. אם לדוגמה את מנסה למצוא... בבית, נגיד הלך לך לאיבוד משהו ואת לא יודעת איפה הוא, עכשיו אז מה עושים? מתחילים לעבור חדר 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 חדר, ולמרות שלא נראה לך שזה שם, זאת אומרת אני רוצה להיות בטוחה שזה לא שם, נכון? את אומרת אני רוצה לדעת, עכשיו אני לא יודעת אם אני אמצא אותו, אני רוצה לדעת שזה לא שם, כאילו עושים את השנייה. מה שאני בא לומר, בואי נניח, תקשיבי תבדדי טוב, את הולכת ברחוב, את רואה משהו מטושטש, זה מלחיץ אותך, בדיכאון, תגיד את זה, את בדיכאון קצת, אחוז, בסדר? עשירית אחוז, קצת, את אף פעם לא בדיכאון, אבל טיפה בדיכאון. אוקיי, עכשיו, את נגיד בדיכאון עכשיו, ואז את שואלת את עצמך, למה זה מפריע לי? ואין לך תשובה. מה שאת צריכה לעשות, זה לבדוק האם אני יודעת את כל מה שאני יכולה לדעת על הבעיה שלי, כן או לא. גם אם אין לי תשובה, אבל אם אני כבר יודעת את כל מה שאני כן יכולה לדעת, את הבנת מה אמרת עכשיו? זאת אומרת, גם אם את לא יודעת הכל, אבל את כל מה שאת יכולה להבין על הרצון הזה כבר הבנת? את כל מה שאת יכולה להבין כבר הבנת? לא, אני לא ניסיתי, אני לא יודעת. מה שרוב האנשים עושים, אומרים כן, בכל מקרה אין תשובה, למה לחפש? אבל מה שהחידוש, אומר, אם אתה תעשה את כל מה שמוטל עליך, הדברים יסתדרו מעצמם. אתה תנסה לדעת את כל מה שאתה כן יכול לדעת, וכשאתה תעשה את כל מה שאתה כן יכול, אז נשלים לך את מה שאתה לא יכול. ככה זה עובד. ככה זה עובד. בכל תחום.